איגוד בינלאומי לתפקוד איפונה הוקם ב-2007 על ידי פרופסור ברברה בימלר ומייקל רודס. המטרה של הארגון הוא לטפל בבעיות התפתחותיות של הלסתות בילדים כבר מגיל 4. מגיל 4 ניתן לעשות טיפולים מורכבים ביעילות, ובגלל שהשיתוף פעולה של הילדים הוא טוב, לכן אנחנו מצליחים לעשות טיפולים די מהר ולא להגיע לבעיות מורכבות בגיל מאוחר יותר. כמו כן אנחנו מטפלים באיך בעיות בפה ובפנים משפיעות על כל הגוף ודרכי טיפול. אנחנו מטפלים בבעיות כמו מיגרנות, כאבי ראש, נחירות והפסקות נשימה, היפראקטיביות אצל ילדים, הרטבת לילה, כאבי גב, ומטפלים בבעיות אחרות תפקודיות בפה דרך מכשירים מיוחדים שאנחנו שמים.